כזאת לא ראיתי. הסרט הזה ספציפית נכתב בעיניי מבחינתי הכי בקלות. אולי בלי הכנות מוקדמות יותר גדולות, אולי בלי שבאתי אליו די מגובש. הסיפור הוא סיפור על אישה ועל מהלך נפשי שאישה עוברת במדבר או בכלל עם עצמה, מערכות יחסים שלה. תסריטאי עד היום בארץ עוד לא הפיק את הסרט של עצמו. והחלטתי לעשות מעשה. לקחת אחריות על התסריט שאני כותב ולבצע אותו. שבת לאכול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מצווה נטילת ידיים. גם על השני נושך אותה כל הזמן. די שולה, הוא לא עושה לך כלום. סרט מדבר על חופש, אם יש חופש בכלל. נסעתי להרים לפגוש את הבדואים מטעם ההפקה, קצת לעשות מחקר על התפקיד ועל הסרט, ולצערי הרב חשבתי שאני נוסע לעשות מחקר ארכיאולוגי על דברים שנעשו פעם, וגיליתי שהכל עדיין עושים היום. הסירוס נמשך והזוועה הזאת נמשכת, והחלטתי שכל דבר שמפנה אצבע מאשימה או פועל נגד הדבר הזה שנקרא טיהור נשים או מילת נשים, אני אעשה אותו, גם אם הוא בסך הכל הכללי פוגע באיזושהי מהות אידיאולוגית או רעיונית שלי. Congratulations. شكرا. You welcome. בבקשה, אקשן. This time you better watch out for this one. Watch out. I've seen it all, almost. It burn you up. מיטל, את מגיעה, מסתובבת, מסתכלת אליו, נג'ים, אוקיי? אחמד, הגיע לשם, תסתכל אליי, תסתכל אליי. הגיע לשם, תסופר, אחת, שתיים, שלוש, ובא. ואת מסתכלת עליו, כל הזמן נועצת במבטים ונג'ים. בבקשה. הסרט הזה מבוסס על ספר. הוא בהשראת ספר שכתבה דוקטור דרי זילברמן לפני כ-20 שנה. אותי בעיקר משך בספר הזה המפגש בין הגבר לאישה על כל ההיבטים שלו. טלב בן נטרוחי. What's his name, מוסטפה? נג'ים. Where does he live? בעיד, בעיד, בשבל. עדי היי, אילו מלילה. היא מאוהבת בו באופן מאוד קיצוני בנקודה הזאת של הסרט. כשאוהבים בצורה כל כך קיצונית, נורא חשוב כל הזמן להחזיק את האהבה, שהיא לא תיגמר. אבל יש לי אהבה כזאת חזקה עכשיו. כי לא יודעת, אני מקווה שהיא תיגמר טוב. רבותיי, סרגע, סתכלו עליו שנייה, באקשן. אתם מתחילים לאכול, באמת אוכלים, אוכלים, עם הידיים אוכלים, כמו שצריך, אוקיי? הוא התיישב, הוא התיישב, אתה לוטו, אתה היחידי לא אוכל, מסתכל מאוד בכעס. מיטל, בואי לכאן בבקשה. כאן, עמדי כאן, כאן. אל תסתיר אותה, אל תסתיר אותה. פה היא רוקדת לכם, פתאום היא גלויה, כתפיים, הכל, זה לא מתאים. בואי,
תעלי, תעבורי כבר. טוב, מה היה לך? תני לי משהו. לא בא. תקשיב שנייה, קודם אומרים למעלה שזה לא הסיפור, או שעושים את זה, תראי לה את הצבא. אחת הנקודות שעוזרות פה ליואב, במקרה הזה, דווקא ליואב ולא לי, במקרה הזה שאני בא מהפקה. זאת אומרת, כל ההסתכלות שלי. היה לי קשה מאוד להשתחרר בתחילת התהליך מחשיבה מפיקית. וכל פעם שנכנסתי לבימוי, יצאתי לראות בכלל אם אני עם זה בתקציב, ואם אני עומד בזה ועם זה. חבר'ה, עולה האור! בואו לכאן, ראיה. ראיה גומרת, אנחנו מצלמים. גאודיו מוכן? גאודיו, גאודיו. גאודיו, גאודיו. אני יודע, שנייה. אוקיי, לפנות שמה. כן, אמרנו את זה. היא עשתה פה אחלה. גאודיו. הלו, פרינצס. אני אומרת, הוא חי? עושה עליי. אני לא עונה, אני... אז אולי אתה אומר רק יס? אתה אומר לי כן? יס. בוא נעכל את זה. רגע, רגע, אז אני רוצה להבין את הנקודה הזאת, כי רגע, מה חשבת? שהוא מת? השאלה היא בשבילי זה גילוי, אתה מבינה, אני הייתי, זה יעלה? לא, אבל חכה, אבל אני בפנים, אני מפקפקת בזה. רחל היא דור שני לטראומה. גם היא גדלה כבר עם יום שעברה את הטראומה. היא ילדה שבבסיסה יש משהו חושני. אבל היא גדלה עם אמא שלא מחבקת אותה. אמא שדואגת לפונקציונלי, אבל לא יכולה להביע רכות ורגש בגלל החלקים שנסגרו. עכשיו, בינה לבין אמא יש סוד. שהיא יודעת משהו על זה. כי אמא שלה אומרת לה כל מיני דברים על אבא שלה, אבל היא לא מאמינה עד הסוף. לאן? מה זה הביתה? אה? לפרנויות שלך? לספרי בולשיט שלך? אה? לרבניות המופרעות שלך? למה את רוצה שאני אחזור, אמא? נמאס לי! אני ברחתי, אמא, ממך, את מבינה? אז היא בורחת למדבר כדי לברוח מאמא שלה. זו פעם ראשונה שזה קורה לי, שאני עובד על דמות עם פסיכולוג, כי זה בסך הכל עבודה פרטית שלי. ועמי אינטואיטיבי להפליא, הוא לא הכיר אותי, למרות שאני חשדתי בו שהוא קרא את כל כיתה העיתונות לפני שהוא בא להיפגש איתי. כי הוא עשה שם אנליזה מאוד פרטית, בטענה שהוא לא מכיר אותי, ואני מאוד חשדתי. אבל בסך הכל הוא העיר, הוא פתר לי הרבה דברים בתסריט, אז הוא מאוד עזר, והוא באמת... הוא לא יודע את זה, אבל הוא נגע בכמה מקומות שפתרו לי בפרטי, בעיות שלי, דרך העבודה על הדמות איתו, וזה היה מאוד נחמד ומעניין.
אני חושב שאני אאמץ את זה לתפקידים הבאים. נדים קצת כמו לילה בגרסה הגברית כזאת, הוא כאילו מאוד חזק ומאוד חריזמטי ולא צריך אף אחד וכזה מחפש דברים קיצוניים כאלו ומאוד רגשי. הספר והסרט, בעצם מה שמניע אותם, אידיאולוגית, זה המילה הנשית. הסירוס הזה, זה דיכוי האישה, דיכוי החופש שלה, דיכוי התשוקה שלה, דיכוי החיים שלה, דיכוי ההוויה שלה, המהות שלה כאישה. לילה ברגע שהיא מכירה את נג'ים, את יודעת, יד אז הולכת ככה, ונורא חשופה, וכאילו נורא ברור האישיות שלה, ומאז שהיא איתו, אז היא כזה פתאום נופכת להיות מישהי אחרת. כאילו רואים שבעצם הדבר שהכי חשוב לזה, להיות איתו כזה ולהשתנות בשבילו. אתם מוכנים? הילדה? כן? כן? אבא, אתה חייב, אתה רבה עם קצת לסגור. איך שהילדים מגיעים אליו? לסגור. בסדר? איתי כמעט? إذا لسانك ما بينحرق أنت بتكوني بريئة. بالحسي وريني لسانك. עזוב את הדרך, לא עזבנו את זה. אני בא לשק לך את היד. ישר אתה אומר מה קורה איתה, ישר עליה. צולף עליה בעדים. יא נג'ם, אינט מתג'ווז. לזם חרמה יתרגע מכאן. תחבר עלי. אני לא נורא. שקט. בבקשה, אקשן. לא אל תולדי. ולא נערפק. אני עושה את נג'ים, אז בסך הכל חיפשתי את הדברים הדומים. אני גם לא מאמין שנג'ים יכול למרוד באביב ובכל הנכבדים האלה אם לא נזרעו בו בילדות זרעים של מרד. אני אישית זרעו בי, ינקתי את המרד משד אימי. אצלי בבית היה מפגש מבני אדם ו... מפגש בין שני קומוניסטים, שני אנשים אידיאולוגיים שזנחו עוד בתחילת דרכם את כל הלכלוך הלאומי והדתי והאתני, השאירו את זה בפח מחוץ לעמת הדלת, והיחסים שהיו בבית היו יחסים על בסיס אישי, נטול זהויות לאומיות או דתיות. بسم الله وما شاء الله انت بنت الامراء انت هيسندوك الناس وما فيها القبيله من وراكي وشيخ القبيله بعدين الناس زوجه صالحه لمن يحتربيكي وانت احسن الناس حتكوني بقاشتي مشي شي بمت وصايت الدبر هذا شل سيروس وما لدعتي انت هراء وعتي نكيه من كل دبر وش اخ احد لو يوحل لنزل ات التؤبيوت بصر شلخ الرحمن الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اعطينا صراط المستقيم صراط اللي انعمت علينا ولا الضالين
זכוכית זה גם משיג וזה הרבה יותר חד בעיקרון, אבל הוא הרבה יותר כואב, הוא פשוט לא ניתן לתיקון. טעות, רעידת יד או כל דבר אחר, הזכוכית מלטשת. תקחו להביא דם. טוב, מה קורה דורון, אפשר? דורון, בוא שנייה אחד. כן, אנחנו... תסתכלי איפה זה. ואז מנטרלים אותה, מסרסים אותה שהיא לא תחשוב עם הרגש. הכאב עד כדי כך חד שאני לא מאמינה שהייתי מסוגלת לעמוד על זה עוד פעם בחיים שלי. הנושא הוא אישה, והדרך להגיע לנושא זה הסרוס. מה שעניין אותי זה באמת לגעת באישה ולבטא אישה, פשוט להבין אותה עד כמה שאפשר, מה פוינט אוף ויו שלי. זה, אני לא חותכים כאילו משהו משהו איכשהו. היא כדהייה, יענתות תהנייה, כדהייה, ככה, ככה, רגע אחד, ככה. יש נייר מכאן, נייר, כמה נייר. דג, דג, כן, חותכים זה, זה, זה לא. אני לא יכול להיכנס לרגש שלה, אני מרגיש אותה רגיל. רגיל. אני אף פעם לא חושב. אני לא יודע בכלל אם עשתה גם. לא, אין דבר כזה. הוא אומר לי שהיא מתלהבת מאוד, גם זה אין קשר. אין קשר לזה. הסצנה הזאת מתישה. היא מאוד קשה. ומחר והשחקניות נכנסו לי איזה עניין, ונסחפו איתה, אז... ואני שכבתי בצד, לצד, לצידן, המצלמה לא, מתחת למצלמה, אז ראיתי שם דברים שעשו לי ממש רע. רע ברמה של כאבי בטן. מה שהרגשתי פיזית, שאני באזור הזה, אני מרגיש את הכאב הזה, שזה מין איזו שריפה שעוברת מעבר המין עד המוח. נשים, לילה, לילה. לילה, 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 שוסר, שוסר. וואי. אני כן מתחברת לכל הנושא הזה של כאילו אישה שמתאהבת, אישה שאפילו היא כאילו לכאורה חזקה, אבל כשהיא מתאהבת בגבר שיודע להפיל אותה, ואני מאמינה בזה שכל אישה יכולה למצוא את הגבר שיהרוס אותה, שיהרוס את החיים. כן, בפציעה קשה בשעות האלה. אז נעשה לי קצת. איך עמדת מול אריה ומול נחש כזה לא... שם הנחש הזה, אתה רוח מוכר. ג'וליאנו למשל נתן לו לזחול עליו חופשי. אני... חלחל אותי לגוע בו. ממש חלחל אותי.
ישר. ואז ימינה, ישר. תדחוף, תדחוף. גיל 46, לסחוב ציודים, ציודי מצלמה, חומר גלם במדבר. פה להרביץ שוט להיסטריה, שהם יוצאים משם, אה? כן. ואז לקבל אותם קצת ריצה ככה וקצת ריצה ככה. שאלה אפשר לעלות משם, לבדוק. מי עולה? מי עולה איפה לשם? מה, לבדוק? כן. שמה, איזה דבר במה. כבר אפשר לעלות משם? לא, לא. אוקיי, אז אני הולך לשם. לך תביא, תקשיב רגע, שתקשיב שתי, לך תביא את פאצ'ו עם האוטו, עם מיזוג לפה. האמת היא שאם יתחילו לעבוד, לא נצטרך לעשות שום דבר. מתי את צריכה לטוס? הלילה? אבל הדבר יוצר איזה סוג של רגיעה כזה, פתאום כולם נמוך. היי, נוסעת לפעול? נמוך וכאילו פלאפונים, אין טירוף. הכל כזה ש... זום כזה כל הדרך. יופי, מתחילים מפה. רגע, מתחילים חוץ. חוץ, אבל פה. באמצע הדרך? פה, איפה שאני... למטה. כן. כן. נהדר, נהדר. אוי, שלא אנשים לא... אנשים הולכים פה למעלה, נופים דברים. דיברתי עם הבדואים בערים לגבי ה... לגבי ציוויי ההיטהרות, טיהור, תטהיר בלערבי. אז אין ציווי כזה בקוראן. ואלה שיוצאים נגד הטיהור מסתמכים על העובדה שאין בקוראן שום ציווי. אפילו יש איסור. לאישפיות זמנית. לילה! לילה! אמנון, תפעיל את זה רגע. בסדר? מה? זה הסיפור, בוא נרד למטה. לילה! לילה! לילה!
עוד פעם אחת עושים את זה, אתה רוצה לנוח? לא, אבל זה לא היה היסטרי מדי? לא, זה היה בסדר גמור. לא, בסדר גמור. למה? אני מאוד נהנה מההפקה הזאת, כי היא נוגעת בנימים הסוציאליסטיים שלי. תראי, אני עומד עם שמשייה מעל המאפרת שלי ומעל הפרטנרית הנפלאה שלי. ובגאווה ובראש מורם. זה מסר כל כך נפשע, שלא אכפת לי גם אם עושים את זה אמריקאים או יהודים או אירופאים על הבדואים האומללים. אני מוכן לשתף פעולה כל עוד שזה יפגע באיזושהי צורה ויפסיק את הזוועה הזאת שנקראת טיהור נשים. לילה נהרסת. בסוף הסרט מבחינתי אין לילה. אני חושבת שנשים שעברו את זה מרצון התחרטו על זה? אין טעם לחשוב על זה. אין טעם לחשוב על זה, כי מסרסים אותה על מעמקי נשמתה. ואז היא הופכת להיות או כלי, או פגר עם נשמה. Buckle under.